סרטי. איזה פסוק אמרנו? יוחנן 1 אצלך 44. כי מה שכתוב אצלך זה 44. חיים ממוחרות. זה לא קורה כאן, זה לא קורה קרוב לכאן, אבל זה מזכיר מה שקורה כאן. אוקיי. ויהי ממוחרת ויואל ישוע לצאת הגלילה וימצא את פיליפוס ויאמר אליו לך אחריי ופיליפוס מבית ציידה עיר אנדרי ופטרוס ויפגע פיליפוס את נתנאל ויאמר אליו מצאנו את אשר כתב משה בספר התורה והנביאים את ישוע בן יוסף מנצרת ויאמר אליו נתנאל המנצרת יצא טוב שנייה, כל נוצרי מכיר את המשפט הזה. Does anything good come out of Nazareth? What they don't understand is why Nathanael says it. צריך לשים את עצמנו בראש של סוף הבית שני של תקופת ישוע. מה זאת אומרת ששום דבר טוב לא יצא מנצרת? נצרת היא עיר... פר. כפר, אוקיי, כפר, עיירה, כפר, למעשה, שאנחנו יודעים שיש שם שבט של, של, של כהנים שמשרת בבית המקדש. נראה לי זה, זה המשמרת ה-20, לא 20, ה-18 מנצרת, 20 זה של, של מגדל נוניה. אז מה יצא מנצרת? מה מעריכים יהודים בתקופה הזו? מי מעריכים? בגליל, לא מדבר בירושלים, בגליל. הפרושים, את הרבנים. רבנים, חכמים, מלמדי תורה, אנשים שמסבירים את ההלכות. זה מה שמעריכים. אז לא יצא דבר כזה מנצרת, אז נצרת לא שווה. לא במובן של, של התפיסה המקובלת, שזה כאילו, what good can come of Nazareth, בגלל שיש שם רק דברים רעים, או שיש שם רק, כאילו, אין, זה קטן מדי. מקום עני, מקום קטן. זה עניין של קטן וגודל. זה עניין של לא יצא איזה רבי יהושע מגמלה, לא יצא איזה... רבי שיש לו שם, שיש מה ללמוד משם, זה הפירוש של זה. אתם מכירים, מבינים את זה. מכאן היצא מישהו? אבל הנוצרי לא מבין את זה בדרך כלל. ויאמר אליו נתנאל, המנצרת יצא טוב, ויאמר אליו, בוא, ראה. וירא ישוע את נתנאל בא לקראתו, ויאמר עליו, הנה באמת בן ישראל, אשר אין בו רמייה. שנייה. למי יהודי, בבית שני, בסוף בית שני, קורא ליהודי אחר בן ישראל? או ישראלי? אין דבר כזה. אין דבר כזה. זה יהודי. נקודה. אם הוא אומר ישראלי, זה סימן של רמז למשהו בתנך. כי הוא, מה שהוא עושה כאן, הוא נכנס בתוך הראש של, של נתנאל, שהוא רואה אותו מרחוק. הוא קורא לו ישראלי, שאין בו מרמה, אין לו רמאות. מה זאת אומרת? הישראלי הטוב. הישראל המקורי לוקח את הבחורה של אחיו. והוא אומר, אני רואה ישראל פה, שאין בו דבר, הדבר הזה. ויאמר אליו נתנאל, איך ידעתני? ויען ישוע ויאמר לו, בטרם קרא לך פיליפוס, ואתה תחת התאנה, אנוכי ראיתיך. שנייה, עוד פעם. מה שהוא אומר לו, אני ראיתי אותך תחת התאנה. מה זאת אומרת? אז אני אוהב, אני מאוד אוהב לעבור על הסיפור הזה, שאני מתחת עץ תאנה, בשבוע או בחודש שור... סביב קריאת פרשת השבוע הזאת. כי עץ טענה לא שווה כלום. אין עליו אף עלה. הוא ערום. הוא לא נותן שום דבר. כי לא מדובר בזה שהוא תחת עץ טענה. אין לו מה לחפש מתחתיו. רק איזה סיפור שיחרבנו על הראש. הוא לא מתחת לעץ טענה. זה, זה, זה כינוי של אדם, איזה, הרי איזה עץ מתוך כל השבעת המינים נמצא בגן עדן? רק עץ התאנה. להיות תחת עץ התאנה אומר שהבן אדם יושב והוא בתוך התורה. הראש שלו בתוך התורה, זה אומר שכמו, כמו שמתפתח יותר מאוחר בקבלה, הוא בגן עדן.
איש תחת תענותו. הוא בגן עדן, כי הוא נמצא עם, he's with the word. He's with the word of God, that's the Garden of Eden. The fig tree is from the Garden of Eden, that's what he's talking about. הוא ראה אותו ממלמל אולי, מרחוק, או שהוא קרא את המחשבה שלו, שהוא יושב, יש לו זמן פנאי, הוא עובר על פרשת השבוע. הוא רואה בן אדם שנמצא בתוך התורה. ויען נתנאל ויאמר אליו, רבי, אתה בן אלוהים אתה, אתה הוא מלך ישראל. ויען ישוע ויאמר אליו, יען אשר הגדתי לך, כי תחת התאנה ראיתיך, האמנת, הנה גדולות מאלה תראה. ויאמר אליו, נתנאל, אמן אמן אני אומר לכם, סליחה זה ישוע. ויאמר אליו, אמן אמן אני אומר לכם, מעתה תראו השמיים נפתחים, ומלאכי אלוהים עולים ויורדים על בן האדם. הוא מדבר איתו, קודם כל הוא רואה בתוך הראש שלו, הוא מבין מה, הוא אומר, רבי אתה באמת בן העולם, למה? כי הוא קורא לו את המחשבות. איך ידעת שישבתי שם בצד, שאני בתוך פרשת השבוע? ואם אני בתוך פרשת השבוע הזאת, ואני עוקב, וישוע אומר לו, ותבוא אחריי, אני אראה לך גם את הפרשה הבאה, של הסולם, של המלאכים עולים ויורדים, ועכשיו הוא אומר את זה הפוך ממה שבתנך. יורדים ועולים, ופה עולים ויורדים. הבדל קטן. אני לא יודע אם זה משמעותי, בטח יש פירושים, לא יודע. אבל זה כל הסיפור. אחד לא מבין שזה הסיפור, ואתם יכולים להסביר להם שזה הסיפור. כי לא מבינים את הראש של בית שני. בגליל, בגליל. לא מדבר על ירושלים, שיש שם מלא צדוקים, אני מדבר על הגליל שהפרושים שולטים באופן מוחלט. כל הבתי כנסת לומדים את הרעיונות של הפרושים. הצדוקים הם אפס בגליל. אין להם אחיזה פוליטית בכלל. כי הכסף בירושלים. כי הכסף בירושלים. אוקיי, עכשיו, הייתי פה עם בני 60 עד 80. לא, 60 עד 75, מאלבמה. יחי ההבדל הגדול. כן, מאלבמה. מאלבמה? מאלבמה. שהוא טוב יכול לצאת מאלבמה. אז רבק, מה יש לך לדגן לנו? המון פום אלבמה. לא, לא. So show me the way. אז רגע, הם הגיעו לפה. והם אמרו, הם היו פנטקוסטלים, אוקיי? פנטקוסטלים אוהבים כאילו להגיש, אולי יקבלו משהו מרוח הקודש. אז כל אחד לקח לו אבן ושכב במקום אחר, והיה פה שקט מוחלט עם החשיכה, וכל אחד מנסה לדמיין את הסולם של יעקב, את המלאכים וזה, והיה שקט מוחלט. היית מראה להם את זה? נתתי להם איזה כמה דקות ככה, ואז רציתי לצאת, אז מה עשיתי? נכנסתי ליוטיוב והעליתי את לד זפלין, Stay Away to Heaven. מה? אבל יש שיר עברי? יש שיר עברי? תכף אני אשמיע אותו. אל תירא עבדי יעקב, מה נורא המקום? אל תירא עבדי. זה לא ידבר אליי. מה מבינים עברית? מבינים את זה? לא מבינים את זה. מה יש לך לארגן לנו? שיר נהדר, מה? יאללה. איפה כבודו יקריא קודם? יוחה? יוצא מלי לומר, זה מובן מעליו שצריך להקריא את הקטעים מספר בראשית. לא נדבר עליהם, להקריא אותם. הגבעה שחוקה מזוהה כגבעה של האי. האי. ויש שם אתר ארכיאולוגי חצי חפורה. הרשות קיבלו לפני בערך 11 שנה, קיבלו תקציב של 175,000 יורו מהשוק המשותף לעונה אחת של חפירות פה בקיץ. מורה דרך נוצרים מהעיר עתיקה, שאנחנו בקשרי ידידות טובים, היה צריך להיות הסגן הדירקטור של הדיג. הוא מגיע, הוא מביא קרוון מוכן לכל הממצאים, מביא את הדלעים, מעסיק את המתנדבים, מכין את הכל. יש לו איזה מחשב קטן שם ומתחיל, הכל, הוא מתלהב כי הוא לא צריך להיות על הדרכים עם הצליינים כבר איזה חודשיים, יש לו עבודה.
ואז מודיע לו הדירקטור שהוא מן הסתם האחיין של של השר לרשות העתיקות הפלסטיני, שנגמר התקציב. אז הוא אומר, איך נגמר התקציב? עוד לא עשינו כלום. עוד לא עשינו כלום. הוא אומר, תשמע, יש הוצאות שלא ברורות כל כך. גנבו את הכסף. הוא הצליח להיכנס למחשב לפני שהעיפו אותו, והוא גילה ש-70 איש קיבלו משכורת של 2,600 יורו, כל אחד מהם מהמשפח של השר לענייני עתיקות ברשות הפלסטינית. בטח, איזה שאלה. ואז נגמר החפירה, ומאז אין חפירה נוספת. אתה יכול להצביע עוד פעם איפה זה היה? זה בגלל שבעונה הראשונה לא מצאו שלו. הנמוכה היא לא גורמת גבוהה. יש לה איזה שביל. אין עליו גורמת. יש דרך לבנה שעולה.